שלום, נמצא איתנו רן טל, הבמאי של מאיה אילו, אהוד ברק על מלחמה ושלום. שלום, רן. שני הסרטים הקודמים שלך, גן עדן והמוזיאון, היו על מקומות. עכשיו עשית סרט על בן אדם. למה ואיך היה? אני חושב שרציתי לשנות, גם מבחינתי גם הסרט על הקיבוץ, ילדי השמש, זה טרילוגיה שמתעסקת בישראליות דרך המקום. דרך ניסיונות להתעסק עם ספייס ועם כל מיני ליירים של מקום בשביל להבין משהו נוסף. ורציתי לשנות, אני חושב שמבחינה קולנועית רציתי לשנות, והיו הרבה מחשבות, היה לי הרבה מחשבות גם יחד עם המפיק אמיר הראל, לאן אני יכול ללכת. ושחשבתי באמת איזה דמות שהיום קיימת בתוך הפוליטיקה, בתוך המדינאות, בתוך ההוויה הישראלית שאפשר לנסות לדבר איתה על השאלות שהסרט הזה בעצם מדבר עליהן. אפשר, יש לו את היכולת האינטלקטואלית, התרבותית ואת הניסיון האישי בשביל להתחיל לדבר על הדברים שאותי מעניינים. וזה היה כמעט האפשרות היחידה עוד ברק. אז זה שילוב של לנסות פורמט אחר, שפה קולנועית אחרת. אבל אני חושב שבאיזשהו מקום זה איזשהו המשך של ההתעסקות שלי בעצם בחברה הישראלית, במיתולוגיה שלה. בסתירות הפנימיות שקיימות בתוכה, ובכאבים והשאלות שהיא מעוררת, הפעם דרך הסיפור של בן אדם שהוא שחקן, הוא שחקן בתוך המציאות, הוא פלייר, הוא נכנס למגרש בשביל להבקיע שער, בשביל, יש לו איזה, כל שחקן בעולם של המציאות, בטח בעולם הפוליטי, חושב שהוא יכול לשנות את המציאות, חושב שהוא יכול לשפר את המציאות, ומשם ניגשתי זה לאהוד ברק כמי שהיה עד ב-48 כילד, שחקן זוטר בעלילה בשנות ה-60 וה-70 כבר שחקן משנה, ועד שחקן ראשי בתוך המחזה הישראלי כשהוא הפך להיות ראש ממשלה. הסרט מורכב בעצם מכיתה ארכיון ומרעיונות איתו ורק איתו, אין רעיונות עם אנשים אחרים. למה החלטת לבנות את זה ככה? אני חושב שדבר ראשון, אני אוהב כפורמליסט, אני אוהב קודם כל, אתה יודע, לשים לי גבולות בתוך השפה. אני חושב שזה דרך שמאתגרת אותי ועוזרת לי לשמור על איזשהו... עוזרת לי לשמור על איזשהו מבנה של הסרט. מאוד מאוד קל לעשות את זה רשומון. אני אגיד ככה, אתה תגיד ככה וזה. חשבתי שדווקא יותר מעניין אותי מאשר רשומון שבעצם מתווכח על מה, על מה היה אילו, לנסות להיכנס לתוך התודעה והמבט של בן אדם אחד. במקרה הזה, אהוד ברק הוא בעצם איזה מין המת הישראלי, הישראלי האולטימטיבי, אמיץ, חכם, גדל כביכול בשדות הכי קלאסיים של הפרויקט הישראלי, של הציונות. ובפרויקט כזה, שאתה בעצם מנסה להיכנס לתודעה שלו, מנסה להיכנס למבט שלו על המציאות, אני חשבתי שאם אני אהיה, אם אני אקשיב מספיק, ואם הסרט יצליח גם להיכנס לתודעה שלו וגם לאתגר אותו עם הארכיונים, ועם האופן שבו אני שם את הטקסטים שלו על הטיימליין, יהיה אפשרות לא רק לשאול שאלות מורכבות על האופן שבו אנחנו רואים את המציאות, מפענחים אותה ופועלים בתוכה, אם בכלל, אלא גם להבין איזשהו, את האופן שבו הוא רואה את המציאות. ובשבילי האתגר הכי גדול בסרטים כאלה, זה לא להתווכח, להביס, לשבור, אתה יודע, כל הטרמינולוגיה של אינטרוויו, שהיא טרמינולוגיה של מין תיאטרון או קרב אגרוף כזה, אלא להפך, לנסות להבין, ואז שכל צופה בעצם ישאל את השאלות את עצמו מול הטקסט שהוא קיבל. וזה היה לי נראה הרבה יותר נכון ומאתגר לעשות את זה באופן הזה. עד כמה, אם בכלל, הושפעת מאירול מוריס, מסרטים כמו הרופא מלחמה, למשל? ברור שאירול מוריס הוא האבא והאימא של כל הז'אנר הזה, במאי גדול, שבעצם די כמעט ייצר ז'אנר בעולם הדוקומנטרי. שינה את האופן שבו אנחנו מסתכלים על טוקן הדס. ואחרי הרבה מחשבה, הבנתי שאני לא רוצה פה להמציא איזה משהו חדש, והדרך המאוד מאוד מורכבת הזאת אגב, כן? נראית פשוטה, היא מאוד מאוד מורכבת, שבעצם מוריס סלל היא דרך שממנה אני בעצם יכול להתמודד עם סרט בעצם מהסוג הזה, שבן אדם אחד צריך להחזיק 85 דקות. למה באמת 85 דקות? אני מניח שהיה לך המון, היו לך המון חומרי גלם, מה היה הקו המנחה שלך בחדר העריכה? תראה, בסוף כל הסרט הזה
בנוי על 4 ימים של אינטרביו, 20 שעות של חומר גלם שיש לי מהשיחות האלה עם אהוד ברק. זה הסיפור, לא פגשתי אותו בעצם יותר. אגב, זה צולם בבניין הזה במרתף. ואז התחיל תהליך מאוד מאוד ארוך של מיון החומרים ולנסות לתת להם איזשהו נרטיב שהוא מעבר לטקסט עצמו. וברור שיש פה את העניין של הכרוניקה, כן? יש פה איזו כרוניקה של הפרויקט הישראלי, ויש פה איזו ביוגרפיה של אהוד ברק בתוך הדבר הזה. אבל בסוף בעצם המבנה שהסרט הולך בתוכו זה על שורה של החלטות שממנה עולה השאלה הטולסטיאן, שטולסטוי מדבר עליה במלחמה ושלום, מפה הריפור למלחמה ושלום, שבעצם מטילה ספק או שואלת שאלה גדולה על יכולתו של המנהיג בעצם להשפיע על המציאות. אם טולסטוי טוען שהמציאות היא בעצם אוסף של אינספור מעשים, של אינספור אנשים ואינספור מקומות, וכל הסך הכל הזה מייצר איזשהו סוג של מציאות, השחקן, אהוד ברק לצורך העניין, חייב לחשוב שהוא משפיע על המציאות אחרת, בשביל מה לא להיכנס למגרש ולנסות להבקיע שער. אז אתה כל הזמן מזכיר כדורגל בשיחות איתך, אם אתה... אני ממש לא אוהב כדורגל, אבל אני חושב שהדימוי הזה הוא דימוי קצת מדויק, כי אנחנו כולנו צופים של המשחק, נכון? אנחנו נהנים מהמשחק. קיבלתי כבר שעליתי עליך, אבל שאתה אוהב כדורגל שרוף. לא, ממש לא, ממש לא. אני אחד הכי גרועים והכי פחות מבינים בעולם הזה. גם אהוד ברק, לדעתי. אולי בגלל זה התחברתם. משהו שמאוד מאוד אהבתי בסרט, היום הרי הדיון בישראל, לא משנה על מה, זה תמיד כן ביבי, לא ביבי. והסרט הזה שובר את הנוסחה הזאת, כי לדעתי נתניהו לא מוזכר בו אפילו פעם אחת. לא, לא מוזכר, ולא בכדי, כאילו. בעצם הסרט נגמר בשנת 2000, זאת אומרת, יש פה איזשהו גם מבנה דרמטי של דמות, שאיך שהיא גודלת, והחלומות שלה, השאיפות שלה, וההתנפצות שלה על הגלים, על האוקיינוס של המציאות. אבל יש פה גם איזשהו עניין של השיח הישראלי, שהוא שיח... כרגע שכמעט אני לא יכול למצוא את המקום שלי בתוכו, והסרט מחזיר אותנו לאיזשהו שאלות יסוד, לאיזשהם סתירות פנימיות שקיימות בתוך הפרויקט הישראלי ובתוך החיים של כל אחד מאיתנו, ועוד פעם להכניס את זה לדיון הזה, אני חשבתי שזה מיותר, וגם אין לי שום יתרון פה, אתה מבין? זה משהו שכל יום בכל תוכנית טלוויזיה ובתוך תוכנית רדיו, זה מה שעולה. אז בסרט מהסוג הזה כמובן שאין איזה שום עניין, ונתניהו לא פקטור, הוא עוד דמות בתוך התיאטרון של המציאות, אתה יודע, כמו אהוד ברק, הוא לא יותר ולא פחות מזה. למה החלטת לעצור בשנת 2000 בגלל נתניהו או מעוד סיבות? לא, אני חושב שבשנת 2000 יש פה איזה שיא של הדמות, נגיד של אהוד ברק, שמגיע בעצם לשיא הכוח הפוליטי שלו, עם איזשהו שאיפות מאוד מאוד גדולות, יש שגידו יהירות בעצם, אם אתה זוכר, ברק נכנס לרשות הממשלה שהוא רוצה לעשות שלום עם הפלסטינים, הוא רוצה לסגור את הגבולות, בעצם לסדר פעם אחת ולתמיד את הגבולות של ישראל, במזרח ובצפון, ואפילו לעשות הפרדה של דת ומדינה, ויש פה איזו שאיפה נורא נורא גדולה, ויש פה גם איזושהי התרסקות, עוד פעם, מול הכוחות הגדולים יותר. הוא איש ספר, הוא מאוד אוהב ספרים, הוא מדבר על זה כל הזמן בסרט שלך, הוא גם אוהב סרטים, דיברתם על זה? הוא רואה סרטים בכלל? אני פשוט בחיים לא שמעתי אותו מדבר על סרט. אני לא יודע, לא כל כך דיברנו על זה, האמת. אני משער שכן, אתה יודע, אבל לא... לא יודע, לא דיברנו. את הסרט הזה הוא רע? הוא בעצם לא עניין אותו כך לראות את זה, שזה גם היה מאוד מאוד מעניין וקשור למבנה האישיות של אהוד ברק, ובסוף היה, הרי פסטיבל ירושלים, זה היה איזה 17 פעם, אז לפני הקרנה של אוגוסט, אמרתי לו, בוא נתאם זמנים ונראה שתגיע, כי חשוב לפסטיבל שאתה תגיע, ואז אשתו צועקת לו מהצד, אבל אתה לא חושב שכדאי שתראה את הסרט? אז הוא אומר לי, כן, בוא נראה את הסרט, כי אם יצאתי אידיוט, לא כדאי שאני אבוא לאולם, ואז בעצם באתי ו... הראיתי לו את הסרט, היו לו כמה הערות מינוריות, אבל בסך הכל זה עבר טוב. למה התכוונת כשאמרת שזה שלא מעניין אותו לראות הסרט, זה מעיד על מבנה האישיות שלו? תראה, הסרט הזה מתרחק לא רק מבנימין נתניהו, הוא מתרחק גם מכל הדיון הפסיכולוגי, כן? גם מבחינה עקרונית, זאת אומרת, השאלות שהאו ברלין מעלה, של טולסטוי מעלה, שאני מעלה וברק מעלה, אני לא רוצה לשים את עצמי כמובן בתוך אותם, בקו אחד איתם,
הן שאלות שהן באות, שאלות היסטוריוסופיות, שגם באות מעולם הפוליטיקה, מעולם הסוציולוגיה, ודווקא תמיד הנטייה של כולנו בסוף לחפש את הכל בילדות, כן? בבית הילדים, כאילו עליי, אני חושב שהיא לא רעה והיא הרבה פעמים מעניינת, אבל יש גם גבול לכמה אפשר ללכת ולחפש שם את התשובות. אז בקיצור, אני לא אנתח עכשיו את האישיות של אהוד ברק. אבל אתה יכול לענות על השאלה מה היה אילו, אם כבר אתה שואל אותה בכותרת הסרט? אני חושב שזה נשאר שאלה, ואהוד ברק עונה שם גם תשובה מאוד מאוד יפה, שהוא אומר, אנחנו לא יכולים לדעת, כי מתוך אין ספור האפשרויות שההיסטוריה הציבה בפנינו, בסוף התממשה רק אפשרות אחת מבין אין ספור האפשרויות. וכל אפשרות אחרת, יש לה כמובן גלגולים של דומינו אחרים, אז זו שאלה כמעט שהיא הכי מעניינת שיש, אבל היא גם קצת, היא מובילה לדד אנד כמובן. הוא אומר שם בסוף הסרט לגבי קמפ דיוויד, שהבחירה בעצם, וככה זה תמיד בחיים, היא בין שתי אפשרויות רעות, לא בין אפשרות טובה ואפשרות רעה, או בין שתי אפשרויות טובות, אלא בין שתי אפשרויות רעות. אז כשאתה חושב על המשפט הזה, כשאתה שומע את המשפט הזה, האם העשייה של הסרט הוציאה אותך יותר פסימי ממה שנכנסת אליו? או פסימי באותה מידה פשוט? אני חושב שדווקא בסרט כזה שאתה הולך, שאתה קצת מנסה גם להיות הכי בפנים, איך היה המבצע הזה, ואיך הרגו, ואיך באו, ואיך הלכו, ואיך החליטו, אבל גם לנסות להתרומם לפעמים, לעשות איזשהו זום אאוט מאוד מאוד הכי גבוה שפחות אני יכול, או בעזרתו שכמובן אהוד ברק יכול, הוא נותן איזשהו פרופורציות לכל המערבולות האינסופיות שכולנו עוד יותר חיים בתוכם מאז, כדי הרשתות החברתיות וכל הפופוליזם הפוליטי. ולראות שבתוך קן הנמלים הזה שנקרא אנושות, כבר היו כל מיני גלגולים וכל מיני דברים, וזה לא מצב כל כך שונה. אז אם זה פסימי או אופטימי, אני לא יודע, כי האנושות טובחת את עצמה בצורה מאוד מאוד אדוקה לאורך כל ההיסטוריה. אבל בוא נגיד שזה עוד יותר מכניס אותי לאיזשהו יכולת להסתכל על הקוביות קצת מרחוק ולא להיות מעורב בהם כל כך מבחינה רגשית, שזה אולי איזו תרפיה פרטית שלי. אז זה לא פסימי או אופטימי, אבל אולי טיפה יותר מבין. ברק, מאוד גילוי לב. בסרט אתה רואה מצב בעתיד שנתניהו מדבר בכזה גילוי לב, והיה מעניין אותך? אני חושב שעלתה השאלה לגבי את מי אפשר, עם מי אפשר לדבר על השאלות, על האנשים שהם יש להם תודעה היסטורית, בוא נגיד, מאוד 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 עמוקה, וגם משכילים, ואתה יודע, שאלו את עצמם, אני משאר כל מיני שאלות, בלי שאני נכנס עכשיו למימד האישיותי. אז אני חושב שנתניהו הוא סופר מעניין, כמובן, סופר מעניין, והוא גם גדל אצל היסטוריון, וכולו איזה שליח של איזה פלג בתוך הציונות, הוא תלה עליו איזושהי משימה כבר מאיזשהו הילד. אז אני חושב שזה יהיה סופר מעניין לשמוע אותו שעונה על השאלות, האם הוא מסוגל לענות עליהם בכנות, האם הוא מסוגל להתרחק מהפוזיציה שלו היום, אתה יודע, זה בסוף בסרטים כאלה, זה הכל עניין של טיימינג. מתי אתה פוגש את הבן אדם? ועם הרגע הזה שאתה פותח לו את הדלת, כן? כי אני מאמין שמה שאנחנו יכולים לעשות זה לפתוח דלת, אנחנו לא יכולים להכריח אף אחד להגיד שום דבר. זה לא חקירת משטרה פה. אני יכול לפתוח דלת בצורה הכי כנה, והכי מקשיבה, והבן אדם צריך לבחור אם הוא נכנס לשער הזה שאני פתחתי. אז יכול להיות, ואני מקווה שיהיה איזה רגע מסוים בחיים של בנימין נתניהו, שהוא יהיה מסוגל לשבת 4 ימים ולדבר על החיים שלו ועל ההחלטות שלו. אבל ימים יגידו. היית צריך לשבור את הקרח עם ברק? לנגן לו בפסנתר או משהו? שהוא פשוט היה משוחרר מרגע שדקת את המצלמה? אני לא חושב שהוא משוחרר. אני חושב שהמצלמה היא עדיין פקטור. אין מצב שאתה יושב בכזה ובנינו לאולפן. אין מצב שאתה יושב בכזה אולפן ומתכונן לזה ומאפרים אותך, ויש פה איזה 20 אנשים ואתה משוחרר. כאילו, זה לא... למרות שהאתגר היה, מכיוון שברק התראיין אלפי שעות ונכתבו עליו עשרות אלפי מילים, איך מתוך הבליל הזה שאנחנו נושאים בזיכרון הקולקטיבי שלנו, אפשר עדיין לייצר איזשהו דיון שיהיה מעניין, מפתיע, ושונה מה, אתה יודע, מסך הכל הזיכרון שלנו את הבן אדם. יש משהו בברק שאין ברוב הפוליטיקאים הישראלים, שיש איזו כנות שלפעמים היא גם מאוד אכזרית. יש איזו כנות אכזרית, הוא לא
יערפה לך את המשמעויות המורכבות ולפעמים אכזריות, שבעיני אחרים אולי יראו אלימות או מופעות שהוא לקח, או שההנהגה הישראלית לקחה מהנכבה ועד, לא יודע מה, לחסל את סדאם חוסיין וכולי. שאלה אחרונה, כשנכנסת ואחד מאנשי הצוות שמע שעשית סרט על ברק, אז הוא אמר לך, אולי תריץ אותו לרשות הממשלה. אני מניח שהוא לא יהיה האחרון שיגיד לך את זה, אז יש לך תגובה על ה... אבנר. או אתה חושב שזה ריאלי? אתה חושב שמבחינתו, מבחינת ברק, שהוא חושב על זה? שוב, זו שאלה שמכניסה אותי לכאן ועכשיו, ואין לי שום יכולת להגיד עליה משהו שכל מי שיושב פה מחוץ לאולפן הזה חושב בעצמו. ברור שלי אין שום יכולת. כן. ואני רק רוצה, אם אנחנו כן רוצים לסגור את זה בצורה קצת אחרת, שאני באתי לברק, אני לא יודע אם אתה זוכר, היה שומעה שיש לו אלצהיימר. הוא מתנתק מהתקשורת לאיזה שנתיים ולא דיבר שלוש שנים עם אף אחד. ואז אמרו שאמרו לו, אלצהיימר, הוא רץ לאולפן של איילה חסון ופתח שם במונולוג של רבע שעה, שבו הוא זוכר כל פרט בזה, אז שהבינו שאין לו אלצהיימר. אז אני ניגשתי לברק שהוא מדינאי בדימוס, שחושדים בו שיש לו אלצהיימר. כן. ותראה את המציאות, כמה אנחנו לא מבינים אותה. עברו ארבע שנים, והוא משהו כזה, לא זוכר, והוא איזה אופוזיציונר ראשי של מדינת ישראל. אני רוצה לסיום כמה שעות כלילות, זהות שאני מפנה לכל המתחרים והמתחרות. כן. פשוטך. מה הריאליטי אהוב עליך? אל תגיד, אין לי טלוויזיה. תהיה גלוי לב כמו ברק. יש את ה... אני רואה אותו, אני לא יודע מה אהוב עליי, אבל כי רואים אותו אצלי הרבה במשפחה. זה של הבישול האוסטרלי. אוקיי. מה הדבר הכי טוב שראית בנטפליקס? דיברנו לפני זה שאני לא כל כך זוכר, שאני בן אדם בלי זיכרון, אז הדבר הכי טוב שראיתי בנטפליקס, אני רואה הרבה נטפליקס. או הדבר הטוב האחרון, הדבר שאת לא הספקת לשכוח. תראה, אני עכשיו בתוך הכתר, זה מעניין אותי גם עניין היסטורי, זה סדרה לא משהו בעיניי, אבל אני אראה את כולה, אבל אני אראה את כולה. עכשיו אני במבצע סואץ, אפרופו ברק היה בן 12. כשאתה יושב ורואה טלוויזיה, או סרטים מהפסטיבל, בסלון, מה אתה אוהב לאכול תוך כדי? מה שיש, אין לי איזה... אני לא מארגן לעצמי איזה בופה מיוחד. אתה מאוד רזה, אז כנראה שאתה בגזרה טובה, כנראה שאתה צריך לאכול מה שאתה אוכל. מי הבן אדם הכי פורסם שעשית איתו סלפי? אני לא עושה סלפי. זאת אומרת, ככה, כזה, כן. כמו שאתה עושה כל הזמן? אני לא עושה כזה. אני לא עושה כזה, אני עושה עם הילדים שלי סלפי, זהו. אם היית יכול לעשות דוקו כזה... אולי אתגר קרת. אולי, אתה רואה... לא, אני עושה להיזכר. אני לא עושה, אתה כן. לא, אני לא עושה. בסוף, אתגר קרת זה תשובה בנה מאוד מפורסם. אם היית יכול לעשות דוקו כזה על מדינאי בינלאומי כלשהו, מי זה היה? פוטין. כן, אם היית יכול. תודה רבה. תודה לך.